קבלו אותה, את החנג'ה, הזוכה שלנו. יא, מה זה? למה קראתם לי שוב? מה זה, עושים שוב אח גדול? חמודה שלי, את לא רואה שאני בלבן? זה ספיישל סכסוכים לכבוד ראש השנה. בואי, תביא חיבוק כזה טהור לפני השחרות. יא, תראי מי הגיע, בעלך. יא, ינקי, חן שלי, לא יאמן, היא אמרה לו, כן, אח שלנו מתחתן. הופה, המקום השני. סתם, למה התלבשת כמו מקום ראשון? סתם, תביא חיבוק. אל תדאגי, תביא את המיליון בשטאפים. לא הבנתי, נכנסתי מהראש במשאית שסקרה? לא. כשהלב ישר, השכל עקום. לא, מה פתאום שניר? כשהלב עקום, השכל ישר. נו, ספיר, אכלתם כבר בורגול ביחד? כוס מים. מה איתך, שניר? מה אתה הכי אוהב בשי? וואלה, את הצחוק שלה. וואלה, אני זכיתי במיליון, האישה הכי עדינה בארץ. כן. שלום, בתשרי נתן הדגל פרישה חום נחמד. בחשוון. תשמעי, בחוויה הזו אני גיליתי שאני מתקיימת בתוך הקיום של עצמי. הנבטתי נבטים שנבטו בתוך נבטי נשמתי, זה מקונן בך. וואו, תפסתמי שנייה, מה עם עדן? יותר מעניין, הנבטת לה איזה נבט? נראה שהיה לכם דייט במכון שיזוף, היה לו התן ספק.